טוב, היום הזה גם העניין הבא שלנו עוסק במשטרה. הרבה תגובות קיבלנו היום לסיפור שהבאנו כאן אתמול, הסיפור של יגאל אזולאי, תושב בת ים, אזרח תמי מגיע לפגישה עם לקוח בשכונת יוקרה ברמת השרון, יושב ברכב בהמתנה לפגישה, שעת צהריים, השוטרים מגיעים. הנה תזכורת מהמפגש עם השוטרים והדברים שאמר לנו יגאל כאן אתמול. יגאל, תקשיב, אין לך מלות. דרום תל אביב, אני יכול לנוח, פה אני לא יכול לנוח. כן, בסדר גמור. אבל למה אתה מבקש ממני לעזוב כאילו מקום ציבורי שמותר לי להחנות פה? לפי איזה חוק, אחי? לפי איזה חוק? אתה יכול להראות לי את החוק שמראה לי שאסור לי להיות פה? אתה שמחשיב גם אותך, אדם פשוט, אז אתה לא תהיה פה, נקודה. אתה רוצה לנוח, יש לסיני מסיק, אתה נוח מצפיעת מטרמה. סיני כבר בשול גם. הוא שאל אותי מאיפה אתה? אמרתי לו מבת ים. באותו רגע כבר הבנתי שמשהו השתנה מה שאמרתי בת ים. ואז הוא שאל אותי מה בן אדם מבת ים עושה פה ברמת השרון מסתכל על בתים. תשמע, השאלה הזאת באמת הייתה הזויה בעיניי, לא יודעת איך לענות עליה, אני הייתי כולי בשוק. עורך הדין פנחס פישלר, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. שעבר גם קצין משטרה, צריך להזכיר. ראית לבקשתנו את הרעיון המלא אתמול, את תגובת המשטרה, המסקנות שלך? המסקנות שלי שזו תעודת עניות גדולה של משטרת ישראל, אחת מיני רבות. אני הכנסתי כמובן את כל החומר הזה כבר לחוברת לואי דה פינס החודש, ואני לא מתפלא, כי את הדברים האלה אנחנו צועקים ומעלים פעם אחר פעם. אני רק מזכיר לך שב-30 לאוגוסט 2016, התחייב מפכ"ל המשטרה רוני אלשיך בפורום, בכנס, בלשכת עורכי הדין, שהנושא הזה של פרופיילינג ושל תיוגים חלף מהעולם. זאת לא אותה שיטה למעשה, אותו אבחון שהשוטרים בשטח, כאשר הם רואים מישהו, הם עושים את ה... אני אפילו לא יודע איך להגדיר את זה, את ההבחנה הזו, מה, מי האיש ומה מטרותיו, נגדיר את זה ככה? קודם כל כן, אבל תראה לאן התגלגלו העניינים, לאילו אמירות במדינה דמוקרטית. מה תושב בת ים מחפש ברמת השרון? אנחנו ב-2017, מדינת ישראל הדמוקרטית, שבירתה ירושלים, אל תשכח. כן. וכך מדברים שוטרים, אחרי שהקימו להם מכללה ב-3 מיליארד שקל בבית שמש, כדי ללמד אותם כמה דברים שלא מצאנו. ואני מוכן לעבור איתך אחד-אחד. לא, מה, איך עובדת השיטה הזו? מה, העובדה שמדובר באיש עם מראה מזרחי, שם משפחה אזולאי, גר בבת ים, אז כל זה מדליק, צריך להדליק אורות בעיני, אור אדום בעיני השוטרים? א', אם זה נכון, אז כואב לי. אבל אני, הרבה לפני אני ראיתי את המהלך שלי. לא, כי אני איבגי, גר בבאר שבע, אז אולי גם לי יש בעיה אם אני אגיע במקרה לרמת השרון. יכול להיות שיום יבוא ואתה תשלם מחיר כזה. אני מקווה מאוד שלא, אבל הנה אנחנו רואים איך הלך הרוח, או איך החשיבה של שוטר. אגב, אני מכל שוטר מצפה קודם כל להסביר להם, להזדהות בפני האזרח. אני לא ראיתי שם, כי ראיתי שם שוטרים בלי מדים, ראיתי מדים אזרחיים. אחד. שתיים, מה עילת העיכוב? לא אמרו לו. אחר כך בתגובת המשטרה שמעתם שהייתה התפרצות, ואיזה שכנה נכנסה. לא, אבל נניח שהייתה, אתה יודע, אזרחות טובה מצד אותה תושבת. כן. אומרת, יש פה פריצות בשכונה, נכון. אנחנו מזהים אנשים חשודים. הכל טוב ויפה. השאלה, למה מרחיקים אדם כאשר הוא עומד ברחוב ציבורי, צהרי היום, והכל בסדר איתו, לא חשוד ואין לו שום מפגש עם השוטרים. אז את השאלה הזאת הפניתם למשטרת ישראל, ואתם ראיתם שבתגובה משטרת ישראל בכלל התעלמה מכך. ואתם ראיתם את התגובה של המשטרה. עכשיו אני אגיד לך יותר מזה. מה עשו השוטרים בעצם? הם חיפשו את המפתח מתחת לפנס. כי איזה שכנה נכנסה עם אוטו ואמרה שיש פה מישהו חשוד, הוא לא בהכרח צריך להיראות כחשוד אצל השוטר. השוטר יכול היה למשל, אם היה חשד, לבוא לאדם ולהגיד לו, אדוני, אתה חשוד בכך שעשית פריצה. ואז, בעבירה מסוג פשע, הוא יכול לעשות אצלו חיפוש ברכב, או על הגוף, למצוא איזה כלי. כל זה לא ראית. אבל משלא הייתה שום עילה, אתה אומר, לא היה כאן שום מקום לומר לאותו איש, תתרחק מכאן. אמת, ויש פה מקום להעמיד אותם גם לדין משמעתי על פי פקודת המשטרה. מקום בו אתה מעכב אדם שלא לצורך, אתה חייב לעמוד לדין משמעתי. אין, לא ראינו את הדברים האלה כאן. אוקיי, עורך הדין פנחס פישלר, אנחנו מודים לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה.